למה שמישהי תלך אחרי מישהו שרוצה שרק ירדף אחריו? כאילו, באיזה סרט אתה חי? מה המצב, אנשים? שוב פעם, אתם איתי, סובה. נעים מאוד שהגעתם עוד פעם. טוב, חבר'ה, היום אנחנו הולכים לבדוק דבר קטן, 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 אבל שמפריע לכולנו. איך אנחנו גורמים לבחורה לרדוף אחרינו? איך בעצם אנחנו מוצאים את זה שהיא תרדוף אחרינו ככה שהיא תשתגע עלינו החושלמות? היום אנחנו הולכים לבדוק את זה. יאללה, חבר'ה, תישארו איתי ובואו נתחיל. סובה, מה שמך? דניאל, נעים מאוד. דניאל, נעים מאוד. טוב, תספרי לי בעצם מה את עושה היום ברוטשילד. מסתובבת עם חברות שלי שלא יצאנו הרבה זמן, ואווירה טובה, כיף. איזה יופי, באמא שלי יש לך קול כזה חמוד. טוב, תקשיבי שנייה. עשית עליי צחוקים, נו כן. קל. טוב, תקשיבי רגע, יש לי שאלה כזאת. כן. אנחנו, אני, בשם כל הגברים היום, מבאר עניין כזה, כן, עכשיו את רצינית. תקשיבי רגע, אנחנו חייבים לברר דבר כזה. איך גורמים לבחורה לרדוף אחריך? איך בעצם גבר גורם לך לרדוף אחריו? איך אני אמורה לגרום ל... לא, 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 לא. איך גבר יכול לגרום לך לרדוף אחריו? מה בעצם הוא צריך לעשות בשביל שאת תגידי, יואו, בוא נעשה, אני משוגעת עליו? לשדר לי אינטליגנציה וכנות. אוקיי, איך הוא בדיוק משדר לך אינטליגנציה? הוא מסתובב עם ספר אנציקלופדיה לידך, או איך זה קורה? לא, הוא פשוט הוא, והוא לא מנסה להיות שום דבר אחר שקשור למה שקורה מסביב, ולנסות להתאים את עצמו עליהם מוסכמות חברתיות כאלו או אחרות. בן אדם מעניין. זה נשמע כמו מבחן במתמטיקה, אני לא הבנתי חצי. בואי תפרשי את זה. לא הבנתי חצי, אז אני אקל לך בהצלחה, כי אולי האינטליגנציה. כן, כנראה שנכשלתי, אוקיי, לשדר אינטליגנציה אני לא אצליח, אבל בואי נגיד ככה, הייתה עוד הזדמנות. הייתה עוד הזדמנות של חוץ מאינטליגנציה, מה הוא עוד צריך? אמרת עוד משהו? אמרתי הרבה דברים. לא, חוץ מאינטליגנציה אמרת שני דברים. להיות מעניין. להיות מעניין, איך הוא, מה הוא עושה בדיוק מעניין? אותנטיות. שיהיה אותנטי. אותנטיות. תהיה אימפוטנטי. אותנטי, לא. אותנטי. אותנטיק, האוהל. אותנטיק, מה זה אותנטיק? אני אפילו לא מכיר את המילה הזאת. בוא לפה בקיץ ותסתובב עם הפקחים, הם מחפשים אותנטיק. תסבכת אותי לגמרי. אולי כאלה שיראו את הסרטון שלך ויבינו. כן. חבר'ה, עדיין לא רשמתם בתגובות איך להזל גורמים לבחורה לרדוף אחריך? אל תעצבנו אותי, תכתבו עכשיו. עכשיו! טוב, תקשיבו, אני מברר בשם כל הגברים היום איך אנחנו גורמים לנשים לרדוף אחרינו. איזה חברים נחמדים עוברים לי באמצע צילום. אז בואו תענו לי, איך אנחנו, הגברים, איך אתה בעצם כגבר גרמת לה לרדוף אחרינו? או שזה לא קרה, או שיש לך... זה לא קרה, אוקיי, רגע. אז מה הוא היה צריך לעשות? מה הוא היה צריך לעשות בשביל כן לגרום לך לרדוף אחריו? אני חושבת שהוא צריך לענות על השאלה הזאת. וואלה, זו הייתה... נתתי פה פלפל. עבודה קשה, לא פשוטה, אבל צריך... לא יודע. זאת הייתה עבודה קשה, לא פשוטה, אבל לא יודע. לא יודע. אתה יודע, מה יש... רדפה אחריי, והציגה אותי, לא יודע. רגע, לפי הפירורי לחם? גול. משהו כזה, משהו בסגנון, יותר ג'לי. פירורי ג'לי. אוקיי, רגע, אז רגע, הגרסה שלו זה פירורי לחם עם ג'לי. מה הגרסה שלך? איך בעצם... לגרום לו, לגרום לי לרדוף אחריו. בדיוק. לא לרדוף אחרייך, אלא... אני לרדוף אחריו. יס. וואלה, לא יודעת, לא עולה לי משהו. בסוד לא עולה לך משהו בדוק, יש איזה משהו שהוא... אין. תפסת אותנו, לא מוכנים. כן, לא מוכנים. תפסת אותי עם שאלות, אין לי מה לענות. אין לך מה? אני מנסה לחשוב. רגע, אז אתם יכולים לקחת את הזמן, לחשוב, להמציא, זה... תשמע, האמת, היא שיחקה אותה קשה להשגה. אני עוד את הרב שהוא לא עונה לי לוואטסאפ, הנה. וואלה, אז רגע, אז הנה, ככה, לא לענות לוואטסאפ. אתה פותח אותה. אז בעצם, יואו, איזה אנשים נחמדים עוברים פה על ימין ועל שמאל. טוב, חבר'ה, קיצר, לא לענות לוואטסאפ, זה התשובה של החבר'ה פה. תהיה רע. רע! תהיה חצוף. תזרוק את הטלפון לנהר. טוב, מה שמכן? בר, נועה. בר ונועה, נעים מאוד. תקשיבו רגע, בואו תספרו לי מה אתן עושות פה ברוטשילד.
באנו לקרוא ספרים. לקרוא ספרים. אחי, באמא שלי, זה מה זה משפט של נרקומנים? אנחנו קוראים ספרים, אחי. אחי, שום דבר רע, רק קוראים ספרים. גם מי קורא ספרים? קרן אור לוי. / באינסטגרם. טוב, תקשיבו שנייה. יש לי היום שאלה כזאת. אנחנו חייבים לברר דבר כזה. אני אברר בשם כל הגברים. איך אנחנו גורמים לבחורות לרדוף אחרינו? איך בעצם גורמים לבחורה... אחי קל, אני אגיד לך. ריח טוב, שיניים לבנות ונקיות, וזרוע. זהו, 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 ככה, ככה, לא, אבל בואי, משהו, אני לא מדבר איתך עכשיו, נראה טוב, אז את חושבת עליו. משהו כזה, שאת יושבת בבית, את עדיין בשוק. את עדיין בשוק מהשאלה, רגע. משהו כזה שאת כאילו יושבת ואת לא יכולה להוציא אותו מהראש. מה בדיוק הקסם הזה? להיות כמו פעם. ריח טוב? כמו פעם, להיות. מה זה ריח טוב? תני לי את הבוסם הזה שכובש. לא יודעת איזה בוסם, ריח שאתה כזה, וואי, מה זה הריח הזה? ריח שאי אפשר לפספס. אוקיי, זה דווקא תשובה יפה, יפה. חבר'ה, הגעתם כבר לאמצע הסרטון. אולי כבר תשימו לייק, יא מאפנים. מה שמך? גבע. גבע, נעים מאוד. תקשיב שנייה, אני פה ברוטשילד אחי, באתי, אתה יודע, לשאול שאלה מאוד חשובה. הרבה מאוד אנשים רוצים לדעת איך אנחנו הגברים גורמים לנשים לרדוף אחרינו. Okay. עכשיו, תן לי את הדוגמה שלך. איך אתה, כגבר, גורם לבחורה לרדוף אחריך? מראה לה שדואגים לה. מראה לה שדואגים לה. בוא תקרא לזה כמה דוגמאות. וואלה, שואל אותה מה עם דברים חשובים לה, מה קורה עם זה, מה עם זה. מספיק, אחי. וזהו, ככה אתה מאמין שהיא עודפת אחריך? אתה יכול לתת איזה דוגמה ממשהו שקרה? לא, אין לי דוגמה בשלב. אין לך דוגמה ככה. אוקיי, אוקיי. אני לדאוג, לתת תחושה של טוב, אחי. לתת תחושה של טוב, אוקיי, הגיוני. כן, מי הסתם שכולנו רוצים את זה? שטוב לה, תחזור, אחי. אוקיי, יש לך עוד איזה איכשהו דרך אולי יותר קיצונית? אתה יודע, במצב של לא יצא לך עדיין לעשות לה טוב. איך אתה גורם לה, אתה יודע, לא הכי הכרתם בעולם. איך אתה גורם לה לרדוף אחריך? אחי, בא לדבר איתה, כאילו, חשוב. בא לדבר איתה. דבר ראשון. אוקיי, לברר איפה אתה יכול לעשות לטוב. יפה, יפה, אהבתי, להזמין לבירה ככה, זה, בואי נשב, תשפכי לי את הזה, ואז מהחומר גלם אתה בונה. בדיוק, אחי. יפה. רגע, יש גם טכניקה בינינו, אתה יודע, בין הגברים, לא אומר את זה לאנשים, אחי, תלווה ממנה כסף. תלווה ממנה כסף, אחי. זהו, ירוד את זה אחרי כל חיים. אז הייש, מיסיו במשמי? היוש! קוראים לך היוש? בסדר, תנשמי, היא צריכה הנשמה או משהו, חבר'ה, למי שיש מכונת הנשמה, את בסדר? כן? רגע, אז את זוכרת... אמרת לך. רגע, את זוכרת איך קוראים לך? כן. אז איך קוראים לך? ליזה. ליזה, יופי, סוף סוף הגענו לזה. זה לא לקח הרבה זמן להגיע לשם, בואו נראה את ההמשך. טוב, תקשיבי, ליזה, העניין הוא ככה. יש לגברים רצון מסוים שנשים ירדפו אחריהם. ואנחנו חייבים היום להוציא את זה מהאנשים. איך גבר גורם לך לרדוף אחריו? מסנן אותי. מסנן אותך? כן. מה זה, איך הוא בדיוק מסנן אותך? איפה הוא מסנן אותך? וכמה זמן זה נמשך? הסינון? הוא עושה לי התראות. אתם יודעים שגברים עושים לעצמנו התראות באינסטגרם? התראות באינסטגרם? איך זה? הוא רוצה לראות לך את הסטורי ראשון, ואז תגידי, וואי, למה הוא רואה לי ראשון? הוא רואה לי ראשון את הסטורי, ואז הוא ראה לי ראשון, ואז הוא משחק אותה, כאילו הוא לא ראה. רגע, כאילו, את שולחת לו הודעה, למה ראית לי את הסטורי ראשון? באמת? כשאני רואה אותה, אני אומרת לו, מה הקטע? אתה כאילו עושה לי התראות? מה פתאום? אין לי התראות עליך, אז למה אתה רואה לי ראשון? במקרה קורה ככה. וואי וואי, אתם מבינים כאילו, ככה זה עידן האינסטגרם, אלוהים. רגע, וחוץ מהאינסטגרם, איך עוד גבר יכול כאילו בחיים האמיתיים, בלי הסושיאל מדיה, קרה לך איכשהו מצב כזה שגבר גרם לך לרדוף אחריו? בשום מצב? קרה, אבל... אוקיי, אז ספרי על זה. לא להתבייש, הכל טוב, הכל טוב, זה לא עולה לשום מקום חוץ מהיוטיוב, אולי יגיע יותר רחוק, דברי. כן. דברי. היא מצחיקה אותי באמא שלי. נו. איזה סמים, לא נראה לי אסור, מותר לה להגיד. מה אני אגיד? בואי, מה את תגידי? דברי. מה אני אגיד? איך הם גורמים לך לרדוף אחריהם? הם יוצאים למקומות שאת יוצאת,
והם מתלבשים יפה, הולכים עם ידידות שלהם וזה, ואת מתה גם לי שהם ירקדו איתך, אבל לא, הם ירקדו עם ידידות שלהם שתקני בהם, את מבינה, והם יתלבשו הכי יפה, ולא משנה כמה כוסיתי וכמה איזה יפה תתלבשי. זה נשמע שאת מספרת סיפור מהחיים, מה שקרה שקרה. בנים זה המחרה. בנים זה המחרה. באמא שלי, היום אני אשמע את המשפט הזה הרבה, כי את הבן אדם הרביעי שאומר לי את זה. כנראה שזה נכון, יש מצב, רגע, שנייה. וואלה, לא כל כך, לא כל כך מסריע. מרחים. מרחים, כן. מה שמכן? קרין. גל. פני. גל פני. אוקיי, סבבה, בנו, תקשיבו שנייה. יש לי שאלה ממש חשובה. אני בתור גבר, יש לי בעיה עם נשים. אני ממש רוצה שהן ירדפו אחריי. אז השאלה שלי היום, אני חייב להוציא את זה. איך בעצם אנחנו הגברים גורמים לכן לרדוף אחרינו? מה אנחנו צריכים לעשות? כאילו, כל פעם אומרים שהגבר צריך לרדוף וזה וזה, אבל בימינו זה כבר לא כל כך ככה. אז בואי תגידי לי, מה בעצם הגבר צריך לעשות בשביל שאת תרדפי אחריו? זה אחד... לא ברור. לא, זה השלישי באפריל, דברי. לא יודעת. כן, היא טובה, היא טובה, היא טובה. לא, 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 בלי לא, כן. כן. Yes, yes, go. לא יודע, לתת לנו מחמאות. לתת מחמאות? אז אם בעצם, אם גבר ייתן לך מחמאות, את תרדפי אחריו. לא נראה לי. כן? לא נראה לי. בוא, כל היום, הגברים היום רק עם אוזניות לא מתייחסים בכלל מה קורה סביבם. אז אם כבר גבר מתקשר, אומר יותר ממשהו, מילה אחת, אז זה כבר... רגע, שנייה, אתם מסכימות איתה? אין קליטה. שנייה אחת. רגע, רגע, את נראה לי עדיין בשוק כאילו מהשאלה. נשמה, התקדמנו, אנחנו כבר עונים. לי קוראים סיובה. סיובה? מה זה השם הזה? זה סבסטיאן, זה... רגע, את לא חוקרת אותי, זה אני חוקר אותך! אוקיי! יס, יס. מלא תנועות. כן, את יודעת, זה צריך לבטא את עצמך וזה, להיות מגניב. אז רגע, חוץ מהתשובה שלה, עדיין לא ניתן לי את האופציות שלכן. מה אתן אומרות? איך לגרום לזה שאתם תרדפו? למה שתרצה בכלל לגרום למישהי, כאילו, למה שמישהי תלך אחרי מישהו שרוצה שרק ירדפו אחריו? כאילו, באיזה סרט אתה חושב? רגע, שנייה, רגע, כל הבחורות עושות את זה. אז למה אתן עושות את זה? עושות את זה, אוקיי, זה כמו שאני אגיד שכל הגברים הם דושבק, זה לא הכללה? כן, אבל את צודקת. רגע, אז אין שום דרך כאילו שגבר יגרום לך לרדוף אחריו? לא. השאלה השגה. לא, אין מצב? כן. השאלה השגה. אם? מה? השגה. איך בדיוק? רגע, הנה, לא. אני רוצה את התשובה שלה. לשלוח הודעה ולהיעלם. הוא צריך לאט לשלוח הודעות, להראות עניין, ואז טוב, נעלם. ועד את כאילו... אוקיי, כמה... רגע, שנייה. כמה זמן השיחות בעיניכם ב... לא יודע, בוואטסאפ בטח? אמורות לי... לא, זה חייב להיות שיחות עמוקות. זה יכול להיות כזה לצאת ולהיעלם. רוצה לצאת לבירה? להיעלם. רוצה ללכת לפה? להיעלם. חבר'ה, קלטתם אותה? אז זה אהבתי את זה. גבר שהתנהג ככה הוא חתיכת זין. היא די צודקת, אבל בסדר, את יודעת, אני יותר מסכים. זה ככה, פתאום זה כזה, למה הוא נעלם? מה, אני לא טובה מספיק? כן. ואז זה גורם לך לכתוב לו, איפה אתה? אני רוצה שאתה תצא איתי, כי אתה... רצית לי קודם. כן, אתה רצית אותי, ואתה נעלם לך. רגע, אבל אחרי זה, אם הוא בעצם חוזר אלייך ואומר לך, וואלה, הייתי בשירותים. לא, אבל הרבה זמן. יומיים נתקעתי בשירותים. נגיד שבועיים, פתאום הבן אדם נעלם. לשבועיים? רגע, הוא רושם לך, הייתי בזה, במילואים. לא רושם, פתאום נעלם. לא רושם, נו, אחרי שבועיים הוא רושם לך, הייתי במילואים, מצטער. זה בסדר? הוא כבר לא מעניין. לא, זה יכול להיות מעניין, אתה לא מעניין. אוקיי, קיצר בנות, זה היה ממש מגניב, תודה רבה לכם. אוקיי, אז היי, שמי סבא, מה שמך? אני אורי. אורי, נעים מאוד. טוב, תקשיב, אח שלי, יש לי שאלה ממש פשוטה היום. אז זה קל לענות, תענה עליה חד וחלק. איך אתה כגבר גורם לבחורה לרדוף אחריך ככה שמנצנצות לה הרגליים, אחי, שהיא רצה אחריך? וואלה, שמע, צריך כסף, אחי, והמון המון כסף, אתה צריך המון המון... כסף. ביטחון עצמי כמו שצריך. סתם, רגע, ואם יש לך כסף ואין לך ביטחון עצמי? אתה יודע, בעצם סתם תכלס, מה הכי חשוב זה ביטחון עצמי. לא כסף, לא סטטוס. תולדתי בסטטוס. בעיקר ביטחון עצמי. ביטחון עצמי והערכה עצמית, שתדעו, יביאו לכם הכל בחיים שלכם פשוט. אוקיי, ביטחון עצמי, אז איך בעצם, מה,
איך אתה מפגין את הביטחון העצמי מול הבחורה בשביל שהיא תרדוף עריך, איך אתה גורם לה, עכשיו אתה רואה איזה מישהי, אתה יודע, כן, הכל אקסטרה סנסי כזה, לא אומרים מילים כאלה ביוטיוב, סתם לא, בן זונה, סתם, אוקיי, אז איך אתה גורם לה לעשות את זה? וואלה, שמע, אני תכף מאמין ב-IFS, שזה... מה זה? IFS, זה כאילו סוג של תהליך של ריפוי. I fucked Superman. IFS, IFS. מה זה IFS? אני רואה את זה I fucked Supergirl. לא, ממש לא. לא? זה כאילו תהליך שיותר ניקוי מטראומות, ואז שאין לך טראומות, כל הביטחון העצמי שלך בעצם הוא יצא כלפי החוצה. ואז שיש לך ביטחון עצמי והוא יצא כלפי החוצה, כבר נצורך בכל מיני טקטיקות, מניפולציות, כל מיני חרטה כזו או אחרת, וזה פשוט מקרין מוכן החוצה. אחי, זה נשמע כמו מבחן במתמטיקה, באמא שלי, איך יש לכם? יש לכם שמה, זה, אחי, אני רואה, אחי, להלוות ממנה כסף, אחי. זהו, עכשיו היא תרדוף אחרי הבת זונה. תזמין, קח אותה לבירה, אחי, תגיד לה טוב, החשבון עלייך. סקייווקר אמר, תירשמו עכשיו לעמוד. חבר'ה, אני מקווה שנהניתם מהסרטון, זה הסוף, חברים, נגמר לשבוע הזה. השבוע הבא, יום חמישי, סרטון חדש, כמו כל שבוע. ומי שלא נרשם, אין זונה. איך לגרום לבחורה לרדוף אחריך? אנחנו הולכים לשאול את כל החבר'ה שעוברים פה, איך אנחנו גומרים בעצם? טפו בלעד שאנחנו גומרים בעצם.